Welcome to Aurora, the incubator of World 2.0. My name's Jay Skell, and we've been expecting you. You've been invited here to innovate, to invent, and to create. But we're also asking you to do the most important thing with your lives that you can do. Here, away from the rest of the world, we will build the tools to lead the planet into the future. A completely sustainable economy, a blossoming environment, safe homes, security for your family, and a community where innovation is celebrated. The generations that come after us may forget all about us, but they will thrive because of the work we do here. Thank you for joining Skelltech in Aurora. Together, we are building tomorrow. אז מוקו חברים, ברוכים הבאים לגוסט ריקון ברייקפוינט. אז חברים, אנחנו מתחילים את הקמפיין של המשחק. אנחנו הולכים לעשות את המשימות הראשיות, כל המשימות המשניות וכל מיני צ'אלנג'ים וכל מיני דברים כאלה ואחרים שיש במשחק אני אעשה כבר מחוץ למצלמה אחרי שאני אסיים את הסדרה. פה במהלך הסדרה הזאת אנחנו נעשה אך ורק את המשימות הראשיות. עכשיו רשום לי פה create your ghost. אנחנו כנראה צריכים לייצר עכשיו דמות, אנחנו כנראה צריכים ליצור דמות, אז אנחנו נעשה customize appearance random. בואו נעשה customize. אנחנו נבחר מייל. אנחנו נעבור למייל עשינו, אנחנו נעבור לפייס. נבחר לנו אין לי משהו שדומה לי. אז אני אבחר משהו אולי הכי דומה. למרות שאין פה גם משהו הכי דומה. יש את זה, שזה נחמד. רשום פה ג'נריק. או שזה נראה לי השם שלו. דניאל, כן, זה נראה לי השם של השחקנים פה. אני חושב שאולי אני אקח את ה... מכל הפרצופים, הפרצוף שהכי כזה מדבר אליי זה או הפרצוף הזה, פול דיקסון, או ג'נריק. אני חושב שאולי אני אקח... זה אני כמעט בטוח שרוב השחקנים שישחקו במשחק הזה יבחרו. אז אני אקח את זה, פול דיקסון. כמובן אנחנו טיפה נשנה לו את ה... את השיער וכל זה, כי השיער שיש לו עכשיו זה פשוט גועל נפש. אני לא אוהב את השיער הזה. אז בחנו את הפרצוף, עכשיו אנחנו נעבור לצבע עיניים. עכשיו אני יכול לבחור את הצבע עיניים כמו שיש לי, או שאני יכול פשוט לבחור משהו אחר. עכשיו מבחינת צבע עיניים שיש לי במציאות, יש לי דארק בראון. משהו כזה יש לי. אבל מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לשים לו צבע עיניים כחול, כי זה צבע, מן הסתם צבע שאני הכי אוהב. אז אנחנו נעשה בלו. בואו נעבור לשיער. רגע, זה כבר זקן וכאלה. שורט הר, יש לנו שורט די. אין איזשהו שיער שהוא נחמד כזה, זה נראה לי טלטלים כזה. יש את המוהק שאני בחיים לא אוהב, כאילו לא, אני לא אוהב את הסוג השיער הזה, גם לא במציאות. פומדור,
רציתי שיער קצר, אבל השיער הקצר שיש פה זה לא נראה טוב. אגיד לכם את האמת, זה נראה לי השיער ש... אני הכי אוהב פה מכל השיער אחר שיש. עכשיו, בואו נעבור ל... לזקן. מה זה הזקן הזה? זה נראה כאילו לא יתגלח 20 שנה. אני רוצה משהו נחמד כזה, או ניקח, או שניקח את זה. או שניקח מוסטש, לא... לא, זה בחיים לא, זה נראה כמו וולברין. זה גם נראה מוזר. זה לא, זה לא. אז אני חושב שאנחנו נלך על... על השיער הזה. אני יכול לשנות צבע לשיער או משהו כזה? הנה, אוקיי, יופי. אז יש לנו שחור, יש לנו רד, יש לנו גריי, בלונד, בראון. אני חושב שאני אלך עם בראון. שחור זה כזה, לא יודע, כאילו... בוא נלך על בראון. שחור נראה לי כולם לוקחים שחור. גם הצבע השיער שלי במציאות הוא סוג של... הוא כאילו בראון. חום, אבל חום כהה. זאת אומרת, טיפה יותר כהה נראה לי השיער שלי במציאות. אבל כן, אז אנחנו נבחר את זה. דווקא הדמות נראית סבבה לגמרי. כל מיני דברים על הפרצוף. אני לא חושב שאני רוצה. זה נראה סתם צלקות כאלה. נראה לי שאני לא אבחר בשום דבר. ככה זה נראה לי הכי טוב. Start with this appearance. אז זהו חברים, אז אנחנו יצרנו דמות. לפני שאני מתחיל לשחק, לפני שאנחנו ניכנס למשחק עצמו, בטח יהיה לנו איזשהו סרטון עכשיו או משהו כזה, אבל לפני זה, רציתי להגיד לכם חברים, תודה רבה על התמיכה בערוץ, תודה רבה על זה שאתם צופים בכל סרטון וסרטון שאני מעלה, תודה רבה על כל הלייקים, על כל התגובות שאתם נותנים, זה לא מובן מאליו, ורק רציתי להגיד לכם חברים שאני ממש ממש אוהב אתכם, וזהו חברים, אז בואו נתחיל את המסע שלנו חברים. בגוסט ריקון ברייקפוינט, רק חייב להגיד לכם שזה המשחק הראשון בסדרה של גוסט ריקון שאני משחק. רק רציתי שתדעו את זה. טוב, בוא נעשה סטארט with this appearance. Save and start. או, זה ישר עובר לסרטון, אוקיי. מה קורה פה? My God. אוקיי. התחלה... תמיד יש להם את ההתחלות האלה, אתם יודעים, שישר קורה משהו. כאילו זה אף פעם לא מתחיל כזה רגוע. רגע, מה זה הדם שלו? זורם... מה, הוא תלוי באוויר? הוא תלוי כאילו הפוך נראה לי. לא הבנתי איך הדם שלו עולה למעלה? מה זה הדברים המעופפים האלה? ראיתם? זה נהיה כמו דבורים כאלה? Oh my goodness. נראה לי שכולם מתו? הוא היחידי שנשאר בחיים? אומייגאד, תראו את היד שלו! זה נראה כואב.
אוקיי, אני יכול לשחק. בוא נעשה ג'י. אנחנו צריכים לעשות היל. סביר אינג'רי. הוא כמעט מת לגמרי. הנה, ככה אני יכול לראות בעצם את ה... את כל המשימות למשל. יש לנו עכשיו משימה להתחלה. אוקיי, ככה אני בעצם יכול להיות פה בשיחים, למרות שלא רשום לי שאני מוסתר. אני יודע שהמשחק כעיקרון, ותתקנו אותי אם אני טועה, כן, כי זה המשחק הראשון, כמו שאמרתי, של Ghost Recon שאני משחק, אבל המשחק הזה אמור להיות כזה יותר, אנחנו צריכים יותר כזה להיות בשקט ולהסתתר. או ג'יזוס, מה קרה שם? או שיט, אני רואה שם אנשים. אני אמור להרוג אותם כאילו? הם בסך הכל כמה? שתי אנשים? אני מרגיש שאני יכול להרוג אותם. יופי, זה מסמן את זה אוטומטית, איזה מגניב זה. אני יכול איכשהו להתגנב מאחורה ולהוריד אותו בשקט? אוקיי, יופי. או שיט. אוקיי, אז אני פשוט צריך להתקרב אליו ממש מהר ולחוץ על F. משום מה איך שאני התקרבתי אליו, אז הוא כאילו הסתובב כזה וגילה אותי. יכול לקחת להם את הנשקים או משהו כזה? משום מה אני יכול כאילו לשים אותו עליי ולסחוב אותו כזה? קליים לטפס, אין לי אינטל או משהו? אבל אני ראיתי רגע ש... היה איזה משהו בתוך הבונקר הזה? אם זה בונקר? נראה לי שאפשר פה לקחת משהו, אני יודע שהמשחק הזה הוא... סוג של, כאילו, בנוי על, על לוט כזה. Open item wheel and select item to equip. אוקיי. יופי, אז אם אני לוחץ על alt, אני יכול לשים למשל רימונים, אני יכול לשים כל מיני שטויות כאלה בתוך הגלגלת הזאת, ואז לעשות כאילו quick כזה. נגיד אם יש לי עוד נשק או עוד איזה שתי נשקים, אז אני יכול לשנות ביניהם, שזה מגניב. אז כמו שאמרתי, המשחק הזה זה משחק לוט, ו... זה נראה לי אחד מהחיילים שלנו. לקחתי אמו. אני אתן רגע את הנשק. נראה לי שקט כזה. לא נראה לי שיש פה עוד אנשים. או שכן יש פה אנשים, נראה לי שאתם רואים את ה... בתוך המפה הקטנה רואים כזה מין דבר כזה אדום. אבל זה בסך הכל בן אדם אחד, אני יכול נראה לי להוריד אותו. או שיש פה שתיים. יש פה הרבה דברים לקחת, אבל זה נראה לי כל מיני סתם, אני רואה שיש שם קצת אמו וכאלה, אני לא חושב שאני אמור כל כך להתעסק עם זה, כאילו אני יכול סתם לבדוק את זה, אבל אני יכול גם לעשות את זה אחר כך נגיד, מחוץ למצלמה או משהו כזה. המשימה שלנו כרגע זה follow the smoke columns, אנחנו צריכים להגיע לשם. עכשיו לפני שאני מגיע לשם, בואו נעשה open ונראה מה יש לנו כאן. הופה, איך אני בדיוק משנה לנשק השני? צריך ללחוץ על L, ללחוץ על Z ולשים את הנשק. Hell yes, אנחנו כבר רמה 2. Nice, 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 תראו את הבחוצ'יק החתיך שלנו.
איירשיפ. רגע, מה זה? אם אני לוחץ על... על T, אז הוא... הוא שם את הסופרסור. יופי, זה מעולה הסופרסור הזה. ככה אנחנו נוכל להוריד אנשים בשקט, ואנשים אחרים לא ממש ישמעו את היריעה. שיט. קח את המדקיט. נייס, נייס, נייס. טוב, בוא נמשיך, בוא נגיע לכאן. נעשה צ'ק. כן, הבחור שכבר לא איתנו. אז בעצם אנחנו היחידים שנשארנו בחיים, אני חושב. רגע, אני צריך להגיע עכשיו לצד השני. זה בדיוק איפה שרציתי להגיע בהתחלה, אתם זוכרים? שרציתי להגיע לשם. טוב שלא עשיתי את זה, כי הייתי צריך כאילו עכשיו להגיע לזה עוד הפעם. אז בואו נראה מה הולך להיות. זה, כמו שאמרתי, אנחנו צריכים בעיקר במשחק הזה לנסות להוריד אנשים כמה שיותר בשקט כזה. אני יכול להיכנס לפה אולי? בואו נעשה את זה בשקט, כי אני לא יודע אם יש פה אנשים. אני כרגע לא רואה אף אחד. אני הבנתי, כשאנחנו נמצאים בשיחים, אז המסך נהיה טיפה יותר... יותר שחור כזה? כאילו, איך אני אסביר לכם את זה? אתם רואים פתאום כזה המסך נהיה יותר... כהה כזה? זה בעצם אומר שאנשים אחרים לא ממש יכולים לזהות אותי. שזה נייס. בואו ניקח את התיבה הזאת, אני לא חושב שיש פה אנשים. לא, רגע, יש לנו כן... אוקיי, יש לנו אנשים כאן. נעשה אופן, בואו נראה אם נמצא משהו מגניב. יש לנו קסדה. אז אני אמור ללחוץ על L. להיכנס לכאן, ובואו נשים את הקסדה. הקסדה רמה 8? וזה העלה אותי לרמה 3 כבר. אוקיי. מה שכן, הקסדה נראית גועל נפש. אני רוצה לראות אם האנשים האלה באים לפה, כי אני רוצה לרסס אותם. אני מפחד כרגע כל כך... להתקרב פה והכל, כי... אוקיי, הם מתו. היה פה כמה? שתי אנשים רק? למרות שאני ראיתי איפשהו אדום כזה באזור. אני יכול לקחת מהם אולי... אמו וכאלה? אוקיי, בצד השני... יש כל מיני דברים של סימן שאלה וכאלה, אני לא יודע אם אני חייב לבדוק את זה. עכשיו, אני מאמין שאנחנו עדיין בסוג של פרולוג כזה. או שזה כבר נחשב כמשימה ראשונה או משהו כזה, לא יודע, אבל... זה כאילו משימת פתיחה, בואו נגיד ככה. קטע שאני לא יודע מה האורך של המשימה הזאת, אולי אני אצטרך לחלק את זה לשתי סרטונים. אבל כעיקרון, מבחינת הסיפור של המשחק, אני חושב שאנחנו צריכים... להגיע אולי לאיזה 25 פרקים עד שאנחנו נסיים את הסדרה, היא לא ממש ארוכה. נסמן את כולם. יש פה שלושה אנשים? או שיש פה יותר? מעניין אם אני יכול לרסס אותם אם אני אבוא מאחוריהם. לא, זה נראה לי 4 אנשים. אני יכול להימנע מהם. אבל יש פה איזה תיבה או משהו.
אם אני אבוא בשקט, אולי הם לא יגלו אותי? הם נמצאים ממש קרוב לידי. אוו, נייס. וסט חדש. בוא נשים אותו, אנחנו... נשים אותו כנראה... כנראה הווסט השני למשל. אני כנראה יכול למכור אותו אחר כך בחנות או משהו כזה. אם אני ארוץ ככה לא נראה לי שהם יגלו אותי. ואני יכול נראה לי להימנע מהם. השאלה אם אני יכול לטפס פה לערים האלה והכל, כאילו לתוך הדבר הזה כאן. אם אני אבוא לכאן, אני חושב שאני יכול. לא נראה לי שיש פה עוד אנשים. למרות שכמו שאומרים, אי אפשר לדעת. אומן, אני ממש אוהב את הגשם. אני אוהב את את הקול של הגשם. ואשכרה רואים אותו כזה נופל על הרצפה והכל. המשחק הזה ממש יפה. אני לא שיחקתי במשחק הקודם, אז אני לא יודע. אוקיי, לרגע נבלתי. אני לא יודע אם המשחק הקודם היה יפה והכל. אני יודע שהוא יצא לפני שנתיים, קראו לו... Ghost Recon Wildlands, נראה לי? נבלתי מהסרטון. לא ציפיתי שיהיה סרטון. This is Weaver, come in, over! This is Weaver, come in, over! Anything? Who got? Oh my god. Oh. Jesus. Walker. Shelby Weaver.